איזה מפל של בוץ. יש פה ריח של פרות. רק שלא יצא לי מפה איזה בבון. וואו, מדהים. מה זה? הכל בוץ פה. איפה שאתה עולה? אין פה בוט, אתה יכול לתת לעבור מפה. אוי, זה בוט טוב אני. זה לא סתם בוט. יואב, מה אתה אומר? מה אני אומר? כן. מחליקים פה, חבל על הזמן. זה בוץ טוב, אני נראה לי. אתה רץ, בטח שתחליק, אתה רץ. ואנחנו הולכים לטנף את האוטובוס. הולכים לאט, אתה תחליק, אתה רץ, אתה תחליק. הולכים לאט, אתה תחליק. אתה הולך לאט, אפשר ללכת עד למפל, אני אתם הולכת. אני נראה את זה פה שירון, עד כזה ארון. אתה נכנס לשחות? נראה לי, זה שתפקו, זה המחצות. האדמה פה מנצנצת. אני פה, חופשי. אין מה, אולי יעבור מפה. לא ממש מחליק פה, יואב. תראה איך האדמה נוצצת, תראה איך היא מנצנצת האדמה. זה בגלל המגנזיום. באמת? כן. וואו, וואו. בטח.